עושה את זה, מה אמרת? אמרת שאתה מחפש מישהי, מה זה מישהי בתכלס? מה זה מישהי? בן אדם. אתה מחפש בן אדם שיהיה לה אכפת ממך, שלך יהיה אכפת ממנה, ושיהיה ביניכם קשר של כנות ושתוכל לסמוך עליה. בסדר? יפה. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון. אוקיי? למה חשוב לך? חשוב לך פה כמה דברים. דבר ראשון, חשוב לך שיהיה אכפת למישהו ממך. נכון? זאת אומרת, לך יש צרכים, צורכי הלקוח. דבר ראשון, חשוב לך שיהיה מישהו יתעניין בך, שיהיה אכפת לו ממך, אוקיי? אני לא מוכן סתם להיות זרוק כמו כלב. נכון? אני רוצה שמישהו יתעניין ושיהיה לו אכפת ממני. נכון? יפה. עכשיו השאלה היא, זה למה? עכשיו, השאלה הבאה, כאילו, מה רע לך להיות זרוק כמו כלב? מה החיסרון בזה? לא יודע. לפעמים כלב זרוק מרגיש הרבה יותר טוב ממך, עם זוגיות. עכשיו, דבר נוסף אמרת, שאתה רוצה שיהיה לך אכפת ממנה. למה זה חשוב לך? רגע, שנייה, עוד אל תענה לי, אבל צריך לבדוק, רגע, למה זה חשוב לך? מה חסר לך שאתה לא מוכן להגיד, טוב לי איך שאני בלי שאכפת לי? למה אתה צריך להרגיש שאכפת לך ממישהו? אוקיי? הלאה, דבר נוסף אמרת, שחשוב לך שיהיה ביניכם כנות. למה חשוב לך כנות? למה אתה לא מסוגל להיות בלי כנות? כי זה אחד מהצרכים שלך. צריך להבין את הצרכים. ודרך אגב, אם אתה תבין את זה, אז גם דרך זה יהיה לך יותר קל להבין מה בדיוק אתה מחפש, מה יותר חשוב לך, מה פחות חשוב לך, אוקיי? ודבר נוסף, אמרת שאתה רוצה מישהי שתוכל לסמוך עליה. שבעיקרון זה דומה למשפט אכפת שיהיה לה אכפת ממך. נכון? זו אותו רובריקה. אז למה אתה צריך שיהיה לך מישהו שתוכל לסמוך עליו? אז בוא נתחיל עכשיו מההתחלה. אנו? אז נבוא. רגע, שנייה. כן, חכו. כנות. אז יש לנו פה שלושה דברים נשארו לנו. הראשון זה, וכמובן שאפשר להביא פה עוד רשימה ולפרק את זה. זה בעצם להבין את עצמך. עכשיו, מה אנחנו מחפשים בבחורה? מה אנחנו יודעים? אחד, שיהיה לך אכפת ממנה. לא, סליחה. אוקיי, אחד, שיהיה לך אכפת ממנה. עכשיו, השאלה היא, זה למה חשוב לך שיהיה לך אכפת ממישהו? זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אמרת שחשוב לך שאלה יהיה אכפת ממך ושתוכל לסמוך עליה. נכון? ודבר נוסף, חשוב לך שיהיה ביניכם קשר של כנות. נכון? כן. עכשיו, אנחנו נעשה הפסקה ותתבוננו בזה, וכל תשובה שאתה תיתן, תמיד שאלת לך, ולמה אתה רוצה את זה? ולמה אתה רוצה את זה? כאילו, כל תשובה שזה, ישר, ולמה אתה רוצה את זה? ולמה אתה רוצה את זה? ואחר כך נמשיך, כדי שיהיה פה ליבון. הבנו? תשתפשפו. הוספנו.